ועכשיו לפינתנו מחוקקים מהבית, שלום לירן לוי. שלום הדס. היום הצעת חוק של לאה מלמד שעוסקת בתנאי השכרה דירות. נכון, אז למעשה הצעת החוק של לאה מלמד מדברת לעשרות אלפי סוחרי דירות בישראל, והיא כותבת לנו בפייסבוק. בתקופה זו עובדים על חוק השכירות, מבקשת להוסיף לחוק את מינימום מטר רבוע שאדם יכול להשכיר. אם אתם לא מבינים למה אני מתכוונת, אנא כנסו ליד 2 ולכל אתר ותראו שיש אנשים חוצפנים, כך היא כותבת, שמפרסמים דירות של 8 ו-10 מטרים, אסור להרשות להם לעשות זאת. מבינים ועוד איך מבינים, לאה, בדיוק על מה את מדברת, כל מי שסוחר דירה מכיר את הנושא הזה היטב הוא מקרוב, וזה באמת הדס מצב אבסורדי, שאנשים שמזכירים את הדירות שברשותם, אי אפשר לקרוא לזה דירות אפילו, מחסנים, כל מיני שטחים קטנים, מסבים את זה לדירות, זה משהו שבאמת חייב... או מפצלים דירות, או אנחנו מפצלים. יודעים שזו תופעה שקיימת לא רק בתל אביב. נכון, אין בעיה לפצל דירה כל עוד כשומרים על מה שנקרא דירה נאותה למגורים, לצערי זה לא, מה ש... לא תמיד זה מה שקורה היום. לפני פחות משנה בדיוק, פחות משנה, סליחה, עזרי אמרם כתב חדשות 2 באינטרנט, עשה על הנושא הזה כתבה, בואי נראה חלק מהכתבה, אולי זה ככה יוכל להמחיש לנו את זה טוב יותר. מאוד קשה להסתדר ככה. את הסל כביסה אנחנו צריכים לשים בתוך האמבטיה. כל הדברים, כל המחסן שלנו זה מתחת למיטות, כי אין לנו מקום, אין לנו מחסן, אין לנו שום דבר. אין לי ברירה אחרת. אני רוצה לשים קצת כסף בצד כדי לקנות דירה, אחרי קצת להצטופף קצת, לסבול קצת. לסבול ולהצטופף, כן, זה נראה יותר כמו מין... תשמעי. נגיד צינוק או משהו כזה שאי אפשר לזוז בו. בוא נדבר רגע, יש חברי כנסת, הרי אנחנו מתפרצים פה לדלת פתוחה, אנחנו יש חברי כנסת שזאת האג'נדה שלהם. זאת האג'נדה שלהם, ויש גם את החוק לסחירות בכבוד, שעוד מהכנסת הקודמת ניסו להריץ אותו בגלל הבחירות שהוקדמו איפשהו, זה התמסמס. עכשיו מנסים להחיות את החוק הזה מחדש. פנינו למספר חברי כנסת, לכמה חברי כנסת. בוא נשמע מה הם אמרו, זו ההתייחסות שלהם. לאט פשוט צודקת. כשאומרים דיור בר השגה, מתכוונים לשני אלמנטים. אחד זה המחיר, ובזה מטפלת הצעת החוק. ושתיים, לוודא שאותה דירה ראויה למגורים. יש דברים מזויים בשוק. יש דירה בלי מטבח, תעשה את הכלים שלך בחדר השירותים או במקלחת. יש דירות בלי מקלחות. הצעת החוק באה להסדיר אחת ולתמיד מה היא נחשבת דירה. אני יודע שיש מדינות בעולם שיש סטנדרט של מה מותר ומה אסור להזכיר. קיבלתי גם אני פניות בעניין הזה, בכוונתי לבחון את העניין הזה, ואם יש צורך גם נקבע כללים או נתקין תקנות או חוק. אוקיי, אז כפי שראינו, הם ירימו את הכפפה, ואנחנו כמובן נעקוב אחרי זה, אנחנו רוצים שזה באמת יושלם לכדי חוק. בדיוק, ממש כמו שלאה מלמד כתבה לנו, עובדים בדיוק עכשיו על הדבר הזה, אפשר להכניס את הדבר הזה, אגב, כמו שהתייחסו לזה חברי הכנסת, יש את זה קיים בחול, זה לא המצאה ישראלית, זה לא כן. מה שאנחנו ממציאים, זה הזמן לבוא ולחוקק חוקים, ובעצם להציב תקנות לטובת הציבור בנושא. וזו ההזדמנות להזמין אתכם הצופים להמשיך ולכתוב לנו הצעות חוק שהייתם רוצים לראות אותם מחוקקים כאן בכנסת. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה רבה, הדס.